צורכים דף פייחת. אנחנו מתחילים 20 שורות מלמעלה בנקודותיים. למדנו במשנה בתחילת הפרק בדף הקודם, יתום ששחטו עליו אפוטרופסים. ישנם שני אנשים שהם אפוטרופסים עליו, וכל אחד שחט ושם אותו כמנוי על הפסח שלו, יאכל במקום שהוא רוצה. אומרת הגמרא, שם מסמינו יש ברירה. רואים מכאן מפורש שאומרים שאפילו שבשעת השחיטה לא ידענו עם מי הוא יהיה מנוי, אחר כך כשהוא ירצה אומרים שהתברר הדבר למפרע איפה הוא התרצה. אומר רב זעירא, סל הבית מכל מקום. בפוסוק כתוב, קחתם לכם איש סל לבית אבות, סל הבית. אדם לוקח, כשהוא לוקח שאה, הוא ממנה על השאה שלו את כל בני הבית שלו. לא צריך לשאול אותם. אז אם יש לו איזשהו יתום בבית, הוא שם אותו מנוי על זה גם כן. אז לכן פה יש דרשה מיוחדת, כך משמע. ורשי משמע שזה אפילו דאורייתא. בתוספות משמע שזה לא דאורייתא. שהוא יכול להמנות את כל בני ביתו על השאה. תונו רבונו סל הבית מלמד שאדם מביא ושוחט על ידי בנו וביתו הקטנים. מה הכוונה על ידי? בשביל. למה? אז רשי אומר, כיוון שמוטל עליו לחנחן, לכן בין אם הם רוצים, או שלא שאל אותם, בין אם הם לא רוצים, הוא יכול לשחוט עליהם ולעשות אותם מנועים בפסח שלו. ועל ידי עבדו ושפחתו הכנענים, למה הם סמוכים עליו? על כורחה. בין מדעתן, בין שלא מדעתן. אבל אינו שוחט על ידי בנו וביתו הגדולים, שהוא כבר לא חייב לכם לחנך אותם, ועל ידי עבדו ושפחתו העברים, שהם לא סמוכים עליו, ועל יד אשתו, אלא מדעתן. עכשיו, מה זה מדעתן ומה זה שלא מדעתן? לא כתוב מפורש. שואלת הגמרא, תניא אידך, לא ישחוט אדם, לא על ידי בנו וביתו הגדולים, ועל ידי עבדו ושפחתו העברים, ועל יד אשתו, אלא מדעתם. בפשוט, רק אם הם אומרים שהם רוצים. אחר כך נראה לא ככה. אבל שוחטו על ידי בנו וביתו הקטנים, על ידי עבדו ושפחתו הקננים, בין מדעתם, בין שלא מדעתם. וכולה, ששחטו לבד, וגם שחט על רבן עליהן, יוצאים בשל רבן והן יוצאים בשל עצמם. ימי זכולן, זה הקבוצה הזאת שנסמכים אחרי בעל הבית, הכוונה בנו וביתו הקטנים ועבדו ושפחתו הכנעני. חוץ מן האישה שיכולה למחות ולומר שהיא לא רוצה להצטרף עם בעלה. שאתה אמרה, למה דווקא אישה? מה ישנו אישה? אמר רוב אישה וכל דדה מילה. גם בנו וביתו הגדולים, וגם עבדו ושפחתו העברים, הם יכולים למחות. שואלת הגמרא, הגוף הקשה. אמרת, חוץ מן האישה וכל הקבוצה הזאת, שיכולה למחות. זאת אומרת, מתי היא לא מצטרפת איתו, תאימה דמחי, שהיא עשתה מחאה, מסו מחאה. הלא מחי, אלא לא אמרה שום דבר, נפקה בשל בעלה. וכתון הרישה ולא על ידי אשתו אלא מדעתן, הכוונה שהיא אמרה שהיא מסכימה ושהבן והבת הגדולים או העבד והשפחה העברים אמרו שהם מסכימים, או סתומה לא נפקה. אומרת אמרה, לא, מה יהיה לה מדעתן? לאו דאמרי, לא צריכים שהם יאמרו שהם רוצים אלא בסתומה. להפוק איך זה אמור לו? סיכום, אם הם אומרים שהם רוצים, ודאי מצטרפים. סותמים ולא אומרים כלום, גם מצטרפים. מתי הם לא מצטרפים? כשהם אמרו מפורש, לא. שואלת הגמרא, וכולם ששוחטו ושוחטון ושוחט רבון עליהן, יוצאים בשל רבון. לכאורה, זה מצב של סתומה. הם לא אמרו שהם לא רוצים. ומי יוצא בשל רבן? הבן והבת הקטנים, או העבד והשפחה הכנענים. וקטני, חוץ מן האישה וכל הקבוצה הזאת, משמע, מפני שיכולה למחות, משמע שאפילו בסתומה, היא לא מצטרפת עם בעלה,
אומר רובה, כיוון ששחטו, האישה הלכה ועשתה קורבן לבד, אין לך מיחוי גדול מזה. זה, אין לך צעקה שהיא צועקת שהיא לא רוצה, היא יותר גדולה מזאת. עבד של שני שותפים, אז אמרנו שהוא לא יוצא לא בשל זה ולא בשל זה. רומי לי רבעי נסבא לרב נחמן, תנן, עבד של שני שותפים לא יוכל משל שניהם? כך למדנו במשנה שלנו. ואותניה בברייתא, רצה מזה אוכל, רצה מזה אוכל. אמר לו, אין נסבא. ואמר לו, שהוא אמר לו בלשון כזה, פת יאוכמה, הכוונה שהוא רצה לרמוז לו שהוא תמיד חכם שמשחיר את עצמו על דברי תורה, בואו נחפש ביחד תירוץ, מיני ומינוך תסתיים שמי תסה, איך, מה נתרץ? מתניתים בקבדי הדודה, ברייתא דלא קבדי הדודה. אם הם לא מקפידים אחד על השני, מה הם לא מקפידים? כל אחד מסכים להנות מחברו, אז מה אכפת לו שהעבד שלו יאכל קורבן פסח עם הבעלים השני? לא אכפת לו. אז לכן העבד רצה מזה אוכל, רצה מזה אוכל. אבל אם הבעלים קפדנים, שמה? שהם מקפידים לא להנות משל השני, אז נכון שהבעל הבית השני יכול לעשות מנוי את העבד, רק את החצי ששייך לו, אבל את החצי ששייך לה, לי, הוא לא יכול לשתף את העבד שלי בפסח שלו, לכן העבד יוצא קרח מכאן ומכאן. מי שחצי עבד וחצי בן חורין לא יאכל משל רבו. משמע משל רבו הוא דלא יאכל, אבל משל עצמו יאכל. והתניה, לא יאכל לא משלו ולא משל רבו, לא קשיה. כאן לפי המצב של משנה ראשונה, של הפסק הראשון שהיה, כאן כמו משנה האחרונה, כמו הפסק השני שחזרו בהם, שמה היה? דתנן. משנה בגיטין, מי שחציו עבד וחציו בן חורין, הוא היה שייך לשני אדונים, אדון אחד שחרר, נמצא שהאיש הזה חצי עבד, חצי בן חורי. עובד את רבו יום אחד, ואת עצמו יום אחד, עברי בית הלל. בית שמאי אומרים, תיקנתם את רבו, שהוא ירוויח עבודה, נשאר שיהיה לו עבד ליום אחד, כן? יום אחד לא. אבל את עצמו ואת עצמו לא תיקנתם, למה? ליסה שבחה אינו יכול, שכבר חציו בן חורי. בן חורי, החלק הבן חורי שבו אסור לו לשאת שפחה, כתוב לא יהיה קדש, הכוונה שאסור לאדם לשאת שפחה. ליסה בת חורין אינו יכול שעדיין חצי אוהבת, ייבטל שלא ליסה אישה, והלא לא נברא העולם אלא לפריה ורבייה, שנאמר לא תור ברא לשבת יצרה. אז מה אומרים בישם, מה עושים מפני תיקון העולם? כופין את רבו ועושה אותו בן חורין, וכותב שטר על חצי דמיו. העבד יכתוב לו שטר חוב על חצי מהשווי שהוא יהיה חייב לשלם לו. בהתחלה בית הלל אמרו חצי חצי, אז לפי הפסק הזה הוא לא יכול לאכול לא משל רבו. למה? כי החצי בן חורין לא אוכל משל רבו, ואת של עצמו הוא לא יכול לאכול. למה? כי החצי עבדות שלו לא יכול לאכול משל עצמו. אבל חזרו בית הלל לעברות כבישמי, זה משנה אחרונה. אז אם כן, אפילו שהוא עוד לא השתחרר, כיוון שכבר בידינו לאלץ את האדון לשחרר אותו, הוא כבר נחשב בן חורין ויכול לאכול משל עצמו. אומרת המשנה, האומר לעבדו, צא ושחוט עליי את הפסח. שלח שליח את העבד שישחט פסח, אומר לו, קח משהו מהדיר ותשחוט. שחט גדלי, גדי, יאכל. שחט תלה, יאכל. שחט גדי ותלה, שניים, יאכל מן הראשון. הגמרא תעמיד את זה באוקימתא, נראה. שכח מה אמר לו רבו, כיצד יעשה? ישחט גדי ותלה, תלה וגדי, קח שניים ויאמר, אם גדי אמר לי לרבי, אז גדי שלו ותלה שלי, ואם תלה אמר לי רבי, התלה שלו הוא גדי שלי. איך יכול להיות שזה שלו? מה שקנה העבד קנה רבו? אז הגמרא תעמיד שמישהו ייתן לו את זה אמנת שאין לרבו רשות בו. מה קרה בסוף? שהאדון הגיע ואופס, שכח רבו מה אמר לו, גם הוא שכח. שניהם יצאו לבית השריפה כי אי אפשר לאכול את זה, זה אחד של העבד, אחד של האדון, ופטורים מלעשות פסח שני, כיוון שהזריקה, שחיטה והזריקה של הפסח היו בסדר, היו קשרים. פשיט שחט גדי יאכל אף על גב דרגיל בתלה, שחט תלה יאכל אף על גב דרגיל בגדי. למה? כי כיוון שהוא שלח אותו, זאת אומרת שהוא שמח שמה שהוא יביא הוא מסכים.
שחד גדי ותלה יאכל מן הראשון? למה? והתניה, אין נמנין על שני פסחים כאחד? רשי אומר, כי כיוון שאין ברירה, ברגע שהוא שחט שניים, ולא היה ברור לנו בזמן שחיטה מה הוא רוצה, אנחנו מסופקים על כל אחד, ואי אפשר לברר אחר כך מה הוא רוצה, אז מלא, לא יכול לאכול בשום פסח. איך כאן כתוב שיוכל מן הראשון? עונה הגמרא, מתניתין במלך ומלכה. שנראה שמלך ומלכה, שהם תלויים על עבדיהם, מה הכוונה? המלך לא מחליט לבד מה לאכול. הוא אוכל על פי המלצת השף. מה שמביאים לו הוא שמח, תמיד מביאים לו אוכל מעולה, מעודן, כמו שצריך. אז הוא שמח על עבדו, גם המלכה. הם לא מקפידים על הסעודה. לכן, בין אם יביאו להם גדי, בין אם יביאו כלי, הם מתרצים. אז אם כן, כששחטו את הראשון, הם התרצו לראשון. והשני כבר מיותר, לכן יאכל מן הראשון. והתניה הראיה לזה, אין נמנין על שני פסחים כאחד. ומעשה במלך ומלכה שאמרו לעבדיהם, צאו ושחטו עלינו את הפסח, ויצאו ושחטו עליהם שני פסחים. באו ושאלו את המלך, אמר להם, לכו ושאלו את המלכה. זאת המלכה הייתה בקיאה וחכמה, מלומדת. באו ושאלו מן המלכה, אמרה להם, לכו ושאלו את רבן גמליאל. באו ושאלו את רבן גמליאל, אמר להם, מלכה ומלך דדעתן קלה עליהם. מה הכוונה? שהם לא מקפידים, עם גדי, עם תלה, יאכלו מן הראשון. אבל ענן, אם לנו יקרה דבר כזה שאנחנו מקפידים, לא נאכל לא מן הראשון ולא מן השני, כיוון שזה לא ברור ממה הוא רוצה. ושוב פעם אחת נמצאת הלטאה בבית המטבחיים, זה אחת משמונה שרצים שיש לדין של אב התומו, וביקשו לטמא כל הסעודה כולה. באו ושאלו את המלך, אמר להם לכו ושאלו את המלכה. באו ושאלו את המלכה, אמרה להם לכו ושאלו את רבון גמליאל. באו ושאלו אותו, אמר להם, בית המטבחיים רותח או צונן? זאת אומרת, הלטאה הזאת נמצאת ברותחין או בצונן? אמרו לו רותח. אמר להם, לכו והטילו עליה כוס של צונן. הלכו והטילו עליה כוס של צונן וריחשה, התחילה לפרקז, זאת אומרת שידיים חיה עוד לא מתה. ותיאר רבן גמליאל כל הסעודו כולו. נמצא המלך תלוי במלכה, ונמצאת מלכה תלויה ברבון גמליאל, נמצאת כל הסעודה תלויה ברבון גמליאל. טוב, שכח מה אמר לו רבו, ילך למישהו ויגיד לו, ייקח שניים ויגיד, אם גדי אמר לי רבי, גדי שלו ותלה שלי, שלי? איך יכול להיות שלי? מה שכאן העבד, כאן הרבו. אמר רבי, הולך אצל רועה, הרגיל רבו אצלו. של הרועה הזה, דניח אליי ותקנת את הרבי, הוא רוצה לעזור לו שהרב יסתדר. ומה אומר לו? הוא מקנה לו חד מיניו על מנת שאין לרבו רשות בו. נותן לו גדי ותלה, הרב ישלם על שניהם. הוא אומר לו, גדי, זאת אומרת, אחד יהיה לרבך, ואחד יהיה לך על מנת שהרב לא קונה כלום. ואז הוא יעשה את התנאי הזה. שכח רבו מה אמר לו. אז אמרנו, שניהם יצאו לבית השריפה, אבל פטורים מלעשות פסח שני. כי הקורבן היה שחיטתו וזריקתו כשרים. אומר רבה ילושנו, אלא ששכח אחר זריקה. דבעידנה דאיזדריק דם, אבחוזי לאכילה. בזמן שזרקו את הדם, בעל הבית ידע אם הוא רוצה תלה או גדי. אז היה ברור, וממילא זה היה קורבן ראוי לאכילה. אבל אם הרב האדון הזה שכח לפני זריקה, כשהוא בא וסיפר שהוא שכח, התברר שבכלל לפני כן כבר שכח. שאז התברר כי יזריק דם לא אבחזי לאכילה, חייבים לעשות פסח שני. שיטת הבית קם, זה חומרה גדולה. שאפילו שבין כך שחטו גם על הרב וגם על העבד, כיוון שהם לא ידעו בזמן הזריקה מה שלהם, ולא ידעו בכלל, לא רק הם, אף אחד לא ידע, הרב כבר שכח, אז זה לא הייתה זריקה ראויה, והם יצטרכו לעשות פסח שני. איקא דמסנא לו, לדיבור הזה של אביי, לא על המשנה שלנו, אלא על הברייתא. שמה כתוב? חמישה שנתערבו אורות פסחיהם זה בזה. האורות של קורבן הפסח שלהם התערבבו. ונמצאת יבלת באחד מהם. פתאום באור אחד, בפסח אחד, מצאו יבלת. שהיבלת הזאת מבררת שהקורבן היה בומום והיה פסול. עכשיו, לך תדע לאיזה בשר זה שייך. כולן יוצאים לבית השריפה, אי אפשר לאכול את הפסחים האלה, אחד מהם זה קורבן פסול, בלמו.
וכל החמישה פטורים מלעשות פסח שני. עוד מעט נראה למה. אומר אביי על זה, לא שאנו אלא שנתערבו לאחר זריקה. דבעידנא דאיזריק דם, מיה וחוזי לאכילה. בזמן שזרקו את הדם ידעו כל אחד מה האור שלו ומה הבהמה שלו. אז אפילו אם הוא היה מוצא ואחד מהם יבל את השאר, ידעו ששלהם כשר. אבל נתערבו לפני זריקה, שכבר אז היה מצב של חוסר ודאות מי של מי, אז בזמן הזריקה זה לא היה ראוי לאכילה, חייבים לעשות פסח שני. מי שלמד את הדיבור של אביי על המשנה, כל שכן שהוא גם לומד את זה על הברייתא. אבל מאן דמתני הברייתא, אבל המתניתין לא. יש הבדל גדול בין הברייתא למשנה. בברייתא מדובר שאחד היה פסול, אז אם בזמן הזריקה לא ידעו של מי הכשר ושל מי הפסול, זה נחשב שזה לא היה ראוי לאכילה, זה היה ספק פסול. אבל במשנה שלנו, שתי קורבנות, גם הגדי וגם התלה, היו כשרים, רק לא ידעו מי של מי. זה לא נקרא לא ראוי לאכילה. עוד פעם, מאן דמתני הברייתא? דווקא שם אביי אמר שלפני זריקה חייבים לעשות פסח שני, אבל המתניתין לא, כיוון שבין כך, כיוון דקשרינינו, דהי התקרה וחוזי לאכילה, אז אנחנו אומרים כמי שמיה גליה, והם יצאו קורבן הפסח. טוב, עכשיו לעצם העניין, אמרנו כאן, אומר, מה, ופטורים מלעשות פסח שני. רגע, יהיו פה חמישה אנשים, וקורבן אחד פסול, ואיק אחד דלא נפיק. אז למה שלא יביא פסח שני? עונה הגמרא, משום זה לא אפשר, מה אתה רוצה שנעשה? איך אלהבי? ליסי כל אחד אחד פסח? קומי שיחרו לי לעזורו, דארבו מינה יואב דלהו. הרי ארבעה מתוך החמישה היה להם קורבן כשר. אז אם כולם יביאו פסח שני, נמצא שארבעה מביאים חולים בעזורו. ומה תעשה? ליתי כולו חד פסח? ומה? ומי יאכל? כל אחד יאכל חלק? נמצא פסח נאכל שלא למנויו, אסור לאכול את הפסח רק למנויים, ורק אחד מהם מנוי ולא יודעים מי הוא. היי מי, מה אומרת המראה? למה? יש פתרון לכאורה. ניתי כל אחד מיני הוא פסחו, כל אחד יביא קורבן לפסח שני, וניתני נעשה תנאי. איזה תנאי? ונאמה ידידי בלמו, אז אני חייב להביא פסח שני. היי דאי סיישתו, מה שהבאתי עכשיו נהיה בפסח. ואם שלי היה הטעם, אז אני פטור מלעשות פסח שני. היי דאי סיישתו, מה שהבאתי עכשיו יהיה לקורבן שלמים, נהיה ושלומים. עונה הגמרא, לא אפשר, אי אפשר. למה? משום דאי כחוזה ושוק דקויאן אם הוא דאח ללי. כל קורבן שלמים צריך לתת את החזה והשוק לכהן. פסח לא? אומרת הגמרא, מה בעיה? אז שכל אחד וניסי, כל אחד ואחד כהן בעדי, ויעשה את התנאי, ותחזה והשוק ייתן לכהן לאכול. אומרת הגמרא, רגע, היי כהן יחדה, אידה אביד פסח, הוא כבר עשה פסח ראשון ועכשיו הוא פטור. מה זה? דלמאי פסח הוא, אולי זה לא שלמים, אולי זה קורבן פסח, ונמצא פסח נאכל לכהן שהוא לא מנוי, שהוא לא למנויו. ואידה לא אביד פסח, אם הכהן הזה צריך וחייב לעשות קורבן פסח שני, דיל משלומים הוא, אולי הקורבן שהוא יאכל זה קורבן שלמי, החזה והשוק, ואז יוצא שלא אביד פסח. אומרת אמרה, רגע, יש פתרון. ונאיסי, כולו חמישו אחד כהן. כל החמישה אנשים יביאו כהן אחד שלא עשה פסח, שחייב עכשיו לעשות פסח שני. ונימנו אילויי הנה חמישו פסוחים, נשים אותו מנוי בכל החמישה קורבנות, וכולם ייתנו לו את החוזה ושויק. ואז ממון אפשר. איק אחד, וממון אפשר איק אחד דלא אביד פסח, וכונף כבי. מה הכוונה? הכהן הזה יאכל חמישה מנות של חזה ושוק. חמישה האלה, ארבעה מתוכם הם ודאי שלומי, אז הוא יכול לאכול. והחמישי הוא פסח שיהיה בשבילו פסח שני. ואז כולם יסתדרו. אלא אי אפשר לסדר עם התירוץ הזה, אלא תירוץ אחר. משום דקו ממית באכילת שלומים. אתה גורם לקורבן שלומים להיאכל פחות מהזמן שלו. שמה? דאילו פסח נאכל רק ליום ולילה, ואילו שלומים לשני ימים ולילה אחד. אז אתה גורם תקלה. אומרת הגמרא, בסדר. ונאיתי מותר הפסח, שיביא בהמה ויגיד ככה. אידי דיבלמו,
ואני חייב להביא פסח שני. אי דהי סייאש תונה בפסח. ואם שלי היה אתם, וידידי תאמו, ואני פטור, נהה והי דהי סייאש תו. איזה שלמים? לא שלמים רגילים. אני מקדיש את זה לשלמים של קדושת מותר הפסח. שאז מה? למותר הפסח נאכל יום ולילה אחד. כמו כל פסח רגיל. להתפלט הגמרא, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? וכי מפרישים תחילה למותרות? הדין של מותר הפסח זה דין שאם אדם היה לו פסח, שהוא הקדיש לפסח, ואחר כך הוא נאבד, ובפסח השתמש עם בימה אחרת, אז זה נשאר לו מיותר. אבל להקדיש לך תחילה קורבן של מותר פסח, איך חל עליו השם הזה בכלל? אלא עונה הגמרא, אי אפשר לעשות את זה משום סמיכה. אם זה שלמים, צריך לסמוך. ואם זה פסח, זה פסח לא בא סמיכה, ואילו מותר... סליחה. אומרת, אמרה, רגע, וניטרחו ונייסי מותר הפסח. לך תחפש איזה אדם שנשאר לו פסח מיותר. או שיש לו כסף שהוא הקדיש לפסח ונשאר לו עודף שזה קדוש בקדושת מותר הפסח, ובזה תקנה קורבן. שאו שהוא פסח או שהוא מותר הפסח. אלא עונה הגמרא, למה אי אפשר לעשות את זה משום סמיכו? דאילו פסח לא באי סמיכה, קורבן פסח לא עושים עליו סמיכה, ואילו מותר הפסח שיש לו דין של שלמים בואי סמיכה. ולמה לא לסמוך ממו נפשך? שאם זה פסח שלא צריך סמיכה, אז אסור לסמוך על בהמה שלא צריכה. אתה עושה עבודה בקודשים. אומרת הגמרא, אוקיי, את תנח אם זה גברים, קורבן אנשים שצריכים לסמוך, קורבן נשים שפטורות מסמיכה בין כך, מה היא כלה מימה? אלא משום מתנות, המתנות של אדם, שמה? דאילו פסח נותנים לו רק את הדם על המזבח מתנה אחת, ואילו שלמים נותנים שתיים שאין ארבע, הכוונה בשתי הזוויות של המזבח. אומרת אמרה, מה נפקי מינה? ואותנן כל הניתנים על מזבח החיצון שנתנן במתן אחת, כיפר, לא נורא. העונה הגמרא תירוץ אחר, אלא משום דאילו פסח ששופכים את הדם שלו, שופכים בשפיכה איטית, בנחת. כמו שכתוב, דם זבחיך יישפך, ואילו שלמים בזריקה, זריקה שמשפריצים מרחוק. ואתה אמרה גם על זה, מה אין אף כמינה והתניה? כל הניתנים בזריקה שנתנה משפיכה יצא. עונה הגמרא על שתי התירוצים האחרונים. אימא דקו אמרינן שזה בסדר אם הוא נתן שתי מתנות, או נתן מתנה אחת, או זריקה או שפיכה. אימא דקו אמרינן דהי אבא. אם הוא נתן בשפיכה יצא. אבל לכתחילה נעמי? ודאי שלא. לכן אין תקנה. וממילא כולם פטורים מלעשות פסח שני. עד כאן דף פייחס.